שלום. יש מישהו שאפשר לומר, הוא בבחינת מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. יהודי מסכן, לצערי, שמשקיע את רוב מרצו, אפשר לומר, וכל כוחותיו להילחם בדברי חז"ל הקדושים. הוא מנסה להראות כמה כביכול חז"ל הם מדברים בדברים שאינם שייכים לרומו של עולם, ודברים שכביכול שטותיים, ורק מראה את רמת השכלות או הטיפשות שבה הוא נמצא, כאשר בבסיס הוא אפילו לא מצליח להבין את הבסיס של בכלל קיום התורה והמצוות. אני לא אזכיר את שמו כי הוא פשוט סתם בזבוז להזכיר את השם שלו. אבל אני אתייחס מדי פעם לכל מיני סרטונים קצרים שהבן אדם הזה מביא. הוא מביא באיזשהו מקום, הוא אומר לנו, חבר'ה, אתם תשפטו, אני אקריא לכם פלפול של חז"ל בגמרא, ואתם תשפטו ותראו אם זה בכלל הגיוני על מה שמדברים, אם יש בזה תוכן. ראשית, הזלזול, אבל לא משנה, נשאיר את הזלזול הזה, כי הזלזול אחרי זה חוזר אליו כבומרנג, כשתבינו. והנושא המדובר שם הוא מחלוקת בין חז"ל. מה קורה כאשר אדם מפיס, דהיינו מוציא ריח מגופו? האם הוא יכול להגיד קריאת שמע, להזכיר את שם השם, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, או אם הוא נמצא בשירותים, או יש לו צואה על הגוף שלו. והוא אומר, תראו במה חז"ל עוסקים. כביכול זה נשמע, באמת, תראו איזה דברים שטותיים. אדם, יש לו חתיכת צואה על הגוף, יש לו... אז בזה חז"ל עוסקים? זה נראה קצת... כשאתה מתחיל עם המחשבה הזאת, אז כן, קודם כל, אתה מזלזל בחז"ל, כי הזלזול שלך הוא התחלתי וחסר יסוד. בואו נתחיל באמת במה חז"ל עוסקים. חז"ל עוסקים בעניין אחד בלבד. להמשיך לגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם. זה העבודה. תכלית בריאת העולם זה ימות המשיח ותחיית המתים. כפי שכתוב בספר התניא. כל הנקודה של חז"ל הוא שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. ויש מקום בתורה שחז"ל מביאים, קודשא בריחו באתר פגים לשריה. הקדוש ברוך הוא במקום פגום לא שורה. מדוע הקדוש ברוך הוא במקום פגום לא שורה? הוא לא נמצא. מכיוון שהקדוש ברוך הוא אין סוף. ואין סוף לא נמצא בדבר שהוא מוגבל. מכיוון שהוא מוגבל, הוא לא כלי שלם לקבל את האלוקות, אז הקדוש ברוך הוא לא נמצא שם. מכיוון שאינו נמצא, אז יש בעיה של לעבור על אחד מתרי"ג המצוות, שלא להזכיר את שם השם לשווא. ובמיוחד לא לייחד את שמו בקריאת שמע, בשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. השאלה הנשאלת כאן היא, האם צואה או הפסה שאדם מפיס ויוצא ריח לא טוב, שאין בו ממש, ריח שיש בו ממש זה ריח שיש בו צואה וממנו מריחים, או ריח בכלל ממקור לא טוב, האם מותר בזמן זה להגיד קריאת שמע או ללמוד תורה, ומביאים כביכול הוכחות לכאן ולכאן, אני לא נכנס לכל הפלפול. מה הבעיה פה? אז בואו נבדוק. מה זה שתן? מה זה צואה? שתן וצואה, היציאות האלה, כולל הפסה, הם תופעה פשוטה. הגוף ניזוק מזה. זה פוגם בחיות של הגוף.
זה מנוגד למה שהגוף נזקק. אדם שיש לו עצירות יכול למות מזה. אדם מוציא את השתן מכיוון שזה חומר שהגוף איננו צריך. הוא לא יכול לחיות. והקדוש ברוך הוא חיי החיים. זאת אומרת, הדבר הפגום הזה, כאשר הוא נמצא, האדם נמצא במקום שיש דבר פגום, האם הוא יכול להמשיך את האלוקות שתתגלה בעולם במקום כזה? זאת הנקודה. האם אפשר להמשיך אלוקות? ועל זה חז"ל עובדים. להמשיך את גילויו של הקדוש ברוך הוא בעולם. מאז חטאו של אדם הראשון. ואחר כך לאחר חטא עץ הדעת. שחזרה זוהמתן של ישראל. הזוהמה. יוצא איפה? שמכיוון שהבן אדם הזה נמצא בצואה מחשבתית, בגשמית וחומרית, אדם כזה כולו צואה. ולכן הוא גם לא מסוגל להבין מה הבעיה בצואה, מה הבעיה בריח לא טוב, מה הבעיה במקום פגום. הוא לא מבין, הוא לא מסוגל. כי הוא בעצמו פוגם בדברי חז"ל. הוא פגום במחשבה, הוא פגום בסדר חשיבה שלו. אני מאחל לו שיעשה תשובה שוב פעם, אבל הפעם מעומק. לא כפי שעשה בעבר, כשהוריד את הפאות של הילדים שלו. ולא כפי שעשה בעבר, שניסה להכריח את הילדים שלו ללכת מדרך התורה והמצוות. 7 ילדים יש לבן אדם הזה. כולם נולדו בזכות היותו בעל תשובה. אף אחד מהם לא נולד, אולי האחרון, שהוא כבר התחיל להתרחק. יש לך קושיות, טוב מאוד. אתה לא משיג אצל הרב הזה, תשאל אצל רב אחר. לא השגת אצל הרב הזה, תשאל בשיטה אחרת. אתה פגום. את כל הסרטון הזה אני מסריט על מנת לתת את התשובה לפגם של החשיבה. הבסיס הראשוני במחשבה של יהודי, איך להמשיך אלוקות לעולם. ואלוקות זה בלי גבול, וזה נוגע לכל פרט וכל רגע בחיים שלו. מי שיפתח את שולחן ערוך יראה שזה נוגע בכל פרט וכל רגע בחיים שלו, מהבוקר עד הלילה. וכולל אפילו בשינה. השם יעזור, יערה עליו רוח ממרום, ויחזיר אותו בתשובה, ואת כל הנוהרים אחריו שלא מבינים שהוא בסך הכל מושך אותם לאתר פגום.